שלום חברים, והיום אני עם דיווח ממש קצר על העדכון של ה-MIUI 8. קיבלתי את העדכון האחרון ואני רוצה להגיד, חבר'ה, זהו, זה הזמן לעדכן את ה-MIUI 8, בטח אם יש לכם כבר גרסת מפתחים מותקנת, כי כמו שאתם יכולים לראות, כל הבאגים סודרו. היה את הבאג הזה של המזג אוויר במסך התראות, תוקן, וגם העניין של הערכות נושא. אפשר לראות שהתוכנה של הערכות נושא עכשיו עובדת בסדר גמור. יש לנו כאן את כל הרשימה. וגם העניין של הצריכת סוללה, שזה הכי עניין אנשים. אז אני בדקתי גם במכשיר שלי, גם במכשיר של אחי הקטן, וגם בעוד כמה מכשירים של משתמשים אחרים. וקיבלתי דיווחים שוואלה, אין בעיות עם החיי סוללה. לא אוכל יותר בסטנד ביי, לא נאכלים חיי הסוללה גם למי שקודם נאכלו חיי הסוללה בסטנד ביי. אז זהו חברים להפעם, רק רציתי לעדכן שבאמת כדאי לכם עכשיו להתקין את הגרסה האחרונה של ה-MIUI 8 של הגלובלית מפתחים, ולא תתקלו בשום בעיה או משהו יוצא דופן. תודה רבה שצפיתם.